יש לנו טיפולים מסוגים שונים, טיפולים ממקור דמי, לדוגמה ה-PRP, ה-IPRF וה-CGF. ממש לוקחים דם כמו בבדיקת דם רגילה לתוך מבחנות מיוחדות, ייעודיות לנושא. הדם עובר את צנטריפוגה במהירויות שונות, ואנחנו מרכזים הרבה מאוד תעשיות או חומרי גדילה ותאי גזע ממקור דמי, בתוך נפח דם פלזמה מאוד מאוד קטן. ואת זה אנחנו מזריקים לקרקפת לאזור המתאים. הטיפולים ממקור עורי, כמו הרג'נרה אקטיבה, שהוא טיפול מאוד מאוד פוטנטי, בעיקר להקרחה נשית. אנחנו לוקחים 4 מיקרוביופסיות מהאזור האחורי של הקרקפת. ביופסיות האלה יושבות בתוך מכשיר שקוטש אותם ומפיק רקס חומרי גדילה מאוד מרוכז, ואת זה אנחנו מזריקים לקרקפת של מטופל או המטופלת. והטיפול הכי פוטנטי היום זה הטיפול שנקרא Nano-Fat Grafting, שאוהבים מעט שומן בטני. היום אנחנו יודעים שהשומן הבטני הוא עשיר מאוד, מלא בתאי גזע וחומרים שמשתחררים תקופה ארוכה אחרי הזרקה, ואנחנו מזריקים את זה לקרקפת פעם אחת. ב-PRP וב-IPRF התוצאה היא נבנית. זאת אומרת, צריכים באמת לעשות סדרת טיפולים שבין 3 ל4 טיפולים חודש בחודשו. אנחנו רואים תוצאות בכל הטיפולים הרגנרטיביים, משהו כמו 3-4 מחזורי שערה. חצי שנה, 8 חודשים אחרי, כבר רואים את המקסימום אפקט של הטיפולים האלה. אוקיי, ונגיד בטיפולים האחרים, שנגיד עם השומן הבטני? גם שם אנחנו רואים את התוצאות משהו כמו 10 חודשים אחרי הטיפול, אבל הטיפול כל כך פוטנטי שאנחנו מצליחים באמת למקסם את היכולת הביולוגית של אותו מטופל.